הקטרקט זו בעצם החירות של העדשה בתוך העין. כאשר אנחנו בגיל צעיר, העדשה היא שקופה לחלוטין, ועם השנים היא נוטה להתאחר. כאשר העדשה נעשית אחורה, זה נקרא קטרקט. קטרקט מתפתח בדרך כלל בהדרגה. זה מתחיל לגרום לירידה הדרגתית בראייה, לסנבור, להפרעה בחיי היום-יום, קושי בקריאה, קושי בצפייה בטלוויזיה, קושי בנהיגה. הגורמים לקטרקט הם בעיקר גיל וחשיפה לאור השמש. ככל שאנחנו חשופים לאור שמש חזק יותר ואנחנו מבוגרים יותר, יש יותר קטרקט. סיבות נוספות להתפתחות קטרקט הם גם מחלות מסוימות כמו הסכרת, שפוגעת גם ברשתית וגם בעדשה וגורמת לקטרקט, ותרופות מסוימות כגון סטרואידים, גם בטיפות עיניים וגם בלקיחה בכדורים בצורה סיסטמית דרך הפה. קטרקט יכול להופיע בכל גיל. זה יכול להיות אצל ילודים, תינוקות, ויכול להיות גם בגילאים 20 ו-30, אבל הוא הכי שכיח בגילאי 60 ומעלה. ניתוח הקטרקט הוא ניתוח יחסית קצר, שנמשך 12 עד 13 דקות בהרדמה מקומית, רק עם טיפות וג'ל, ללא זריקה. אנחנו בעצם מוציאים את העדשה האחורה ומשתילים במקומה בתוך העין עדשה מלאכותית. היום הניתוח נעשה דרך חתך של 2.4 מילימטר, ולכן בטכניקה החדשה שנקראת פאקו אמולסיפיקציה, כדאי לעשות את הניתוח כמה שיותר מוקדם. היום מקובל לעשות את ניתוחי הקטרקט בעזרת לייזר. הכוונה היא להתחיל את השלב הראשון של הניתוח באמצעות לייזר, כאשר הלייזר מבצע את החיתוך הראשוני ומתחיל את הפירוק של העדשה של הקטרקט. ההמשך של הניתוח באמצעות האולטרסאונד, הפאקו אמולסיפיקציה, היא קלה יותר, החיתוך קל יותר, השאיבה קלה יותר, ובהתאם גם ההחלמה מהירה יותר. זמן ההחלמה של הניתוח הוא בערך כחודש ימים, זאת גם התקופה ששמים טיפות בעיניים, ולאחר הניתוח מומלץ לשים טיפות נגד יובש לחודש-חודשיים נוספים. יש עדשות רגילות, עדשות ספריות, שכל השטח של העדשה הוא אחיד, כפי שאנחנו רואים בעדשה הזאת. עכשיו, יש אנשים שיש להם גם צילינדר או אסטיגמטיזם. במקרה כזה, אנחנו משתילים עדשה תורית, מה שנקרא, כפי שאנחנו רואים, יש לה כוח בציר מסוים לתקן את האסטיגמטים או את הצילינדר. בשנים האחרונות יש בשוק עדשות מתקדמות, כאשר הכוונה לעדשות מתקדמות זה עדשות גם מולטיפוקליות. זאת אומרת, כאשר אנחנו משתילים עדשה, העדשה מסוגלת ומאפשרת לפציינט לראות גם לקרוב, גם לרחוק וגם למרחקי ביניים. יש עדשות שבנויות בצורת טבעות, ויש עדשות שבנויות יותר קרוב לעדשות מולטיפוקליות במשקפיים. חלק עליון לרחוק, חלק תחתון לקרוב, וביניהם במרכז מרחקי ביניים. והיום התוצאות עם עדשות מולטיפוקליות הן מצוינות. תופעות הלוואי לאחר הניתוח הן מעטות יחסית. בעיקר יש תחושה של גוף זר, תחושה של חול, יובש בעיניים, סנבור בימים הראשונים, אבל אלה תופעות שחולפות במשך החודש הראשון לאחר הניתוח. ניתוח הקטרקט הוא אחד הניתוחים המוצלחים ברפואה. אנחנו מדברים על 98-99% הצלחה, כאשר הסיבוכים הם מאוד נדירים וברי טיפול.